אבא שלי מוזר, הוא יעשה הכל כדי לחסוך כסף. ייסע בלי מזגן בקיץ, יתדלק רק כשהנורית נדלקת, יחנה בסוף העולם, רק לא בחניון. הכל. במקום לעשות הכל כדי לחסוך כסף, למה לא לעשות את הדבר ההגיוני? לעלות לרכבת פשוט לעלות לדרך. She even blamed things on herself, but no one came to her end.